שם אנחנו נמצאים בשבוע טוב, שבוע מתקרבים לפורים, מתקרבים, יום חמישי זה תענית מוקדם, ויום חמישי תענית אסתר, ויש כל מיני דברים על תענית אסתר, ככה קבלות, תשובה וכל מיני דברים כאלו. צבי שאל אותי אם היום היה שקט, אבל הותר לפרסום לפני שעה שלוחם מגדוד 601 נפצע שלשום, זאת אומרת ביום שישי, באורח קשה בקרב במרכז רצועת עזה כתוצאת מירי RPG. פונה לטיפול רפואי בבית חולים. זה משהו מעניין כי נעבך כל יום יש לנו פצועים, אבל לכאורה אם מכריזים על שלשום שיש פצוע קשה, אז זה סימן ברוך השם שלא היה עוד אחרים, ככה אני לומד מזה. וביום שישי היה כל כך הרבה על הלוח, על השולחן לעשות, אז עשינו בסוף שכחנו את התהילים. אז אנחנו לא נשכח היום, למרות שיש לנו רבי יצחק אייזק מקלב טאוב, זה היורצייט שלו, באדר ראשון, בזיין אדר ראשון זה משה רבנו, זה ידוע, בקדושין למד עמוד א' מדובר עליו, שזה יום הולדת וגם היורצייט של משה רבנו, ויש מסיבת חברה קדישה על היום. אני לא יודע אם זה כשהקדוש ברוך הוא כביכול היה חברה קדישה של משה רבנו, אז אולי להזכיר את הדבר הזה, אבל גם עד הראשון הזכרתי את הראש השיבה שלי, רב חיים יעקב בן ישראל אלעזר גולדבך, ודיברנו עליו. Zion Adar is a big day for the Chevra Kadisha. כן, יש מסיבות. They make a big thing. They make a big thing. They have a whole thing. They used to have in Meron, they used to go up, but right now they because of the matzav habitchoni, they feel that they couldn't secure it. But nachon. I once went to the Zion Adar to the tefillah, a special tefillah in Zichron Moshe, and after the tefillah, believe it or not, they read the list of people that were nifted that year. Wow. Good. From the Chevra Kadisha. From the Chevra Kadisha. I guess from Prushim. Wow. Well, this year, not a good idea. היום זה פרק קכ"ה, יש ניגון ששמעתי ואני אולי אחרי השיעור אני אכניס את זה, אבל נראה אם צבי מכיר את זה, כי אני באמת לא מכיר את זה. נראה. קכ"ה, שיר המעלות, הבוטחים באדוני כהר ציון לא ימות לעולם ישב. עכשיו, ירושלים הרים סביב לה, יש ניגון. אז שמעתי מקהלה. Well, no, I don't even know it, but I'm just going to say, ירושלים הרים סביב לה. ואדוני סביב לעמו מעתה ועד עולם, כי לא ינוח שבר הרשע על גורע הצדיקים למען לא ישלחו הצדיקים לעבלוס ידיהם, היטיב אדוני טוב ומישורים ליבוסם, ואמרתם על כלכלוסם יליכים ואדוני פועלי אבן, שלום על ישראל. אחינו כל בית ישראל, אחינו כל בית ישראל, הנצונים בצרה, צרה ובשוויון, העומדים בין בים ובין ביבשה. המקום ירחם, ירחם עליהם יוציאם מצרה, לרווחה מאפל אל יורה, הישיבו לגאולה השתה, הכל בזמן קריב, ונאמר אמן.
לחזור ליורצייטים. טאוב, אני למדתי בתור ודס, בכיתה שלי עם יוסי טאוב. וטאוב זה שם מוג'יץ, אבל כאן רואים שזה שם קלב. רבי יצחק אייזק בן רב מוישה יחזקאל טאוב, נולד בהונגריה בשנת 1751 ונפטר בקלב ביום זין אדר ב', שזה היום 1821. בילדותו התחנך על ידי רב אייזק משבורסק, המלמד שהזמינו אליו בגליציה לסרצ'נט. מסופר שרב לייב שרהז, שלמדנו עליו ביורצייט ד' אדר בייז, הבאנו את זה, הביאו לחסידוס. הוא פגש בו בילדותו כאשר ראה אווזים. He was like a shepherd for geese. ושר שירי רועים ברגש נפלא. הוביל רב שמואל שמלכה מניקולסברג וציון, שזו נשמה גבוה וקדושה מעולם השירה. בניקולסברג התעלה בתורה וקדושה. רבו היה גם רב המלך מליז'נסק. בשנת 1781 חזר להונגריה כרב הראשון של קלב. אחר נסיעו ישב בצ'רצ'יל. 40 שנה ישב בקלב, הוא בנה בית כנסת, ייסד חברה קדישה, הקים תלמוד תורה וחברת ביקור חולים, הקים קרן ליישוב ארץ ישראל וארגן את הקהילה. In Kalev? קלב, right. השפעתו של רב אייזק כרב הייתה גדולה ביותר וההרצאה אליו הייתה עמוקה. אך שם ספר כתוב לו, במכתב זה נידון על התר הגונה, שרב אייזק לא קיבל את ההתר, אך שם ספר. בכל זאת, הוא כותב, צדיק ונשגב, חסידה, פרישה, הרמ"ר הגדול. מלבד גודל צדקוס המפורסם לכל, היה גם גאון. 280 קהילות השתייכו לגליל הרבנית שלו והיו תחת מרותו. רב אייזק דיבר הונגרית, צחה וקיבל את נציג המלך בנאום שגם נזכר ברשומות הממלכה. עכשיו, בקטן טוב, נמוך, קצר מאוד, הוא כותב ככה את המייסה. רבי יצחק אייזק מקלב נסתלק בזין אדר. במשך תקופה ארוכה היה נוהג בימי יום שישי להגיע בלוויית משמשו לטבול במקווה, אך המשמש שם לב שהאזור בו נמצא בית הטבילה אינה מוכר לו כלל. באחת הפעמים גמר אומר אותו המשמש כי במקום לשוב לביתו בלוויית הצדיק יתעכב קצת במקום כדי להכיר את האזור. לאחר בירור קצת נודע לו לתדהמתו כי נמצא הוא בעיר הקודש צפת ובייס הטבילה הוא לא אחד מאחר המקווה אריזל. כעת התברר לו כי סכנותו עלותו לו ביוקר, הוא נאלץ לשבת במקום למשך שבוע עד לביקור הבא של רבי אייזק. קהילה קדושה, האדמו"ר רב אברהם מסלונים, בעל בייס אברהם, סיפר כי זכור לו בילדותו שאנשי קהילה קדושה צפת היו מזכירים את המקרא אודות ההונגריה שנחת פתאום ונאלץ לשאול טלי ותפילין. אתה מבין? זה כמו שמעת, מה? Didn't follow the story. There was this guy, there was the relic, Rav Yitzchak Isaac, Right. would go to the mikveh area Erev Shabbos. In Svas. No, he would go in Hungary. Right. That's where he lived, in Hungary. He would go there. He would go with his shamas, Right. but the area where the mikveh was, it was not familiar to the shamas. So the shamas decided one week to stay behind, and he looked where the mikveh was, and lo and behold, he was in Tzfat. And not only that, he found out the mikveh was the Arizal. So he tried to get home and he couldn't,
and he had to wait a whole week until Rabbi Isaac came so he could escort him back and get back to Hungary from Tzfat. So this reminds me, like I heard of the Lechododi, that a person could have in mind the Kabbalah Shabbos and land up in Tzfat. Anyway, have you noted that the Sipur now? It's kind of wild. What? That the Rebbe was in Tzfas, I understand, but that the Shemesh could be in Tzfas too. So it's Behemter Shel Tzadikim, it's like he had the same passport. They were first class flight. You know what they said by Reb David Karliner? They say that one time he was standing, Shemesh was standing near him, and he asked him to bring him an apple. So he brought him an apple, and David Karliner made a bracha on the apple, and he was eating the apple, and then he noticed that the Shemesh was standing by the door looking at him. So he was margish bidiyuk what the Shemesh was thinking. So he said, come over here. So I want to explain something to you. You know the differences between you and me? He says, when you want to eat an apple, you make a bracha. When I want to make a bracha, I eat an apple. The Shemesh is usually quite different madrega than the Rebbe. Here he was eichet to be in Tzfas. It's a pili ploy. You see that? Who was the Shemesh? You want to know that? Shmaryo! Tzvi wants to know who the Shemesh was. Anyway. עכשיו, נהרו אליו הרבה חסידים, הוא נחשב לאדמו"ר הראשון בהונגריה שיושב בדרך קבע. הוא החזיר אלפים בתשובה. בין חסידיו היו רב חיים יוסף גוטליב, הרב מסטרופקרוב, רב מנדל ורב וולף, שרב יצחק אייזק מזיליצ'וב, העיד עליהם שכל כספי הארי ז"ל שקורים בפיהם על פה. רב יוסף, רב מיכאל ברנשף, רב מחל משל ורב ארם פוצ'ק בנו החורג. מנגינותיו ושיריו נתקשרו בקהל חסידים, גם כאשר שרו אותם בהונגרית, במיוחד השיר קורא התרנגול. They tell me that Avish sings this Shir HaTarnagol. Reb Isaac היה נערץ על צדק הדורו. Last year, שנה שעברה, אני שמתי את זה בשידור שישמעו את זה. אני חושב. את השיר הזה המפורסם. שיר התרנגול? קורא התרנגול. זול הקקס מר בהונגרית. וזה עד היום זה מפורסם. רב יעקב יצחק החוזה מלובלים העיד שהסדר של פסח אצל רב אייזק הוא יוכי במינו ואין כאורה בכל העולם. רב אייזק סבל ייסורים נוראים וקיבלם באהבה מצבה וביקש שלא לרשום שבחים. בניו רב משה חיים מרוזנטל. זה היה. עכשיו, בסוף, בספר 10 צחצחות בשם רב אייזק מקלב, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, זה גמטריה 1118. בגמטריה בדיוק דן את כל האדם לכף זכות. זהו. הקשר. זה מה שהוא רוצה להגיד, ששמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שהאחדות של האדם, אם אתה דן כל אחד לכף זכות, אתה כבוש מלכוס. ככה אני מפרש את זה. איך אתה מפרש? אז זה מספטו גמטריה שמיים. Shema Yisrael Hashem Hashem Elokeinu Hashem Echad is the same gematria as done et kol adam l'chaf zchut. So it's almost like v'ahavta l'reacha kamocha. All this inyanim. But you're right. Tzorech iyun. Tzadik ayin. Okay. I thank you. Tzadik ayin gimel. Tzadik ayin kat. Bemsa. Tzadik on the base. You know what Chaim said? Chaim Brisker said that when Kiva Eger asks a kasha and he doesn't have an answer, and he writes with Tzorchiyun, says, if you think that you have an answer that he doesn't have, said Chaim says, you didn't understand the question. So people try to tight up and give an answer. He said, if he said Tzorchiyun, and you think you have a kasha, you didn't understand this. You have a test, you didn't understand this kasha. ועיון יכול להיות גם כן affliction,
that when you try to find the real pshat, it's not so simple. Even. Okay. Thank you very much. Shkayach. You too. Okay, אנחנו לפי המנהג שלנו אומרים בדרך לגמור את השיר עם החפץ חיים, הלכות רכילות. אנחנו מאחלים למאירה שרה בס פריידו חנה רפואה שלמה, וגם את החייל שהזכרנו שיהיה לו רפואה שלמה, וכל חולי עם ישראל שיהיה להם רפואה שלמה, שברוך השם לא שמענו על חלל צבא, שלא יהיה לנו חללים האלו, שהשם ישמור אותם במלחמת הקודש, מלחמת מצווה שאנחנו לוחמים עכשיו. הלכות רכילות, אנחנו בכלל ו'. היום הזכרנו זין עד א'. איסור קבלת רכילות הוא אפילו מאיש דמהימן ולכשניים. אנחנו נלמד אחר כך שאין היום כזה, but the person who has the na'amonos, the credibility, as if there were two witnesses in Bezdin. ואפילו אין בדבר ההוא שום צד זכות עליו. In other words, it really looks like what you're saying is true, what the Genai. And there really is no heter to give it because there's no toelet from it. אבל מיש לו מזה תועלת על הבא, כגון שסיפר לו לפלוני רוצה להזיקו בגופו או במונה וכל כיוצא בזה, על כן ישמר עצמו ממנו, מותר לקבל זובר זה, ממנו להאמין בזה. If it's a person who, if there were such a person, the Mehain Lan Kashnayim, so the Meir Mayim Chaim says that, it's not only possibly true, if it's Ta'olet, you can actually believe him, which is really a Chidush. Usually it's L'chkor alav. ועל כן ישמע עצמו ממנו מותר לקבל דבר זה ולהאמין בזה. אבל לא יגלה לזה אחרים. אפילו שיש כזה דרגה שאפשר להאמין את זה בהחלט, בכל זאת אסור לגלות את זה לאחרים, אפילו אנשי ביתו. אם לא שיש לו בהגילוי ההוא תועלת על הבא. וכל זה אם הוא מספר לו כששמע ממנו דבר זה בעצמו. אבל אם הוא שמע מאיש אחר שאמר לו ששמע ממנו, אין לו שום תורה משאר אדם. So he loses that special category of Mohammed betray. ואפילו באופן המועיל, הנימילי, דקימלי, בגבי האיש ההוא טובה, he's very well acquainted, דהיינו, שמכיר היטב את טבע האיש, he wants to know what kind of person has that na'amonos, שהוא אינו משקר בשום אופן, is a person who never says any lies, ואינו מגזים בדבר, never exaggerates, ודעתו סומכת עליו כל כך, עד שנאמנים לו דברו בזה ועל כן, בשאר דברים תמיד, בשני עדים המעידים בבזדין, שאין אחריהם שום ספק, so therefore he has a na'amonos as if two people have them na'amonos who testified in Bezdin. אבל אם בשאר דברים אינו מאמין כל כך, רק בזה משום דמת קולו בגילי לשאר, if it has nothing to do with his na'amonos, but you just like to say over lashon hara רכילus, gomer nafsho adavar shehu maminu k'veitrei, so you take in your mind and say, I'm going to believe him like k'veitrei, b'vadai asur, da'adara b'kol she'yosir yamin v'yachlit adavar emes, yosi konet b'chal b'kabel lashon hara kol רכילus. And there's a Hagah footnote of the Chavetz Chaim v'da. Da'afilu yiskabzu kol cheter ter shamehem le betray. That even if all the parts, the heterim, for believing
someone who has the emunos of two, eino mo rak le'inyan lahamin ba'atzmo, avol lo la'afsido ba'amon lo la'koso chas v'chalilo. In other words, in order to prevent any damage to you, you could believe him. But to cause the person not to give him chesed, and because of what you heard, to the idea that you can believe him only to protect yourself still doesn't give you the right to prevent from giving chesed to that person. Okay, ad kan למדנו את החפץ חיים של היום, כלל ו', ואנחנו מאחלים כולן יום טוב, שיהיה לנו שמועות טובות ונחמות.